בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום שני, 12 בפברואר, השעה עכשיו 9:15 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, בוקר באווירה שרבית, שמיים עם עננות גבוהה ורוחות מזרחיות, קלות עד בינוניות שמנשבות כרגע. בים, כמו שאתם רואים, אין לנו גלים, ים פלטה לגמרי. מה שאתם רואים במים זה לא גולשים, אלא ציפורים, קורמורנים ועוד כל מיני סוגים של ציפורים שבאו כאן לסלעים. בחורף אין אנשים במים, וגם כתוצאה מזה שאין גלים כרגע, מה שנותן להם להתקרב ממש לחוף. אפשר לראות שם באופק גם איזה שני דייגים שהלכו על הסלעים ממש לעומק ותפסו שם אחלה נקודה. טמפרטורת המים 19 מעלות, הטמפרטורה בחוץ סביבות ה-20-22 מעלות. שיא הגאות היום בשעה 1 בצהריים, שקיעה בשעה 5:25. התנאים האלה של השרה והפלטה צפויים להמשיך לאורך כל שעות היום. מחר, יום שלישי, גם כן ים פלטה לגמרי. וביום רביעי שבירת שרב חזקה, ירידה בטמפרטורות ורוחות דרום הערביות חזקות שיתחילו לעלות את הים, אבל לגלי רוח, אז לא הייתי בונה על איזה יום גלישה מטורף ביום רביעי. הים בגדול הולך להיות מבולגן, רק בחופים המוגנים יהיה ניתן לגלוש גם גלים של 6-7 שניות, לא משהו בכלל. ימים חמישי ושישי בבוקר נראים הרבה יותר טוב, גם כן לחופים מוגנים. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם במצב הים, שיהיה לכולם יום טוב ובשורות טובות לעם ישראל.